For the Torah portion, Bechukotai, beginning with the blessing. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar binviim tovim veratzah v'divrehem haneemarim be'emet. Baruch atah Adonai HaBocher BaTorah UveMoshe Avdo UveYisrael Amo UveNvi'e HaEmet VaTzedek. Baruch HaGever Asher Yiftach BaAdonai VeHaya Adonai Mivtacho VeHaya Ke'etz shatul al ma'ayim ve'al yuvahal yishalach sharashav ve'lo yir'ehe ki yavo chom ve'haya alehu ra'anan uvishnat batzoret lo yid'ag ולא ימיש מעשות פרי. עקוב הלב מכל ואנוש הוא, מי ידענו, אני אדוני, חוקר לב בוחן כליות, ולתת לאיש כדרכיו, כפרי מעלליו. קורא דגר ולא ילד, עושה עושר ולא ומשפט, בחצי ימיו יעזבנו, ובאחריתו יהיה נבל. כיסא כבוד מרום מראשון, מקום מקדשנו. מקווה ישראל, אדוני, כל עוזבך יבושו. יסורי בארץ ייכתבו, כי עזבו מקור מים חיים. את אדוני. רפאני אדוני ואירפה, הושיעני ואיוושע. כי תהילתי אתה. And then the blessing after. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, צור כל העולמים. צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, המדבר ומקיים, שכל דבריו אמת וצדק, על התורה ועל העבודה ועל הנביאים ועל יום השבת הזה, שנתת לנו, אדוני אלוהינו, לקדושה ולמנוחה, לכבוד ולתפארת. על הכל, אדוני אלוהינו, אנחנו מודים לך ומברכים אותך. יתברך שמך בפי כל חי, תמיד לעולם ועד. ברוך אתה, אדוני, מקדש השבת.